שלום לכם. היום בהדרכה נעבור על התקנת CD200. אנחנו כרגע נמצאים מול דגם ה-MT. ברגע שתקנו את המכשיר תקבלו שנאי, מתאם ואת הפאנל החיצוני. בואו נעבור על החיבורים. כמו שאתם רואים, חיברנו כאן את המנעול. מהמנעול יוצאים שני חוטים, זה החוט האדום והלבן. בואו נראה לאיפה הם מתחברים. מצד אחד לקצה הימני ומצד שני לקצה החיצוני. אוקיי? עכשיו יש לנו חוט כאן שהוא מגשר בין הרילי לבין היציאה הנוספת של ה-AC, ההאזנה של המתח של הפאנל. מאיפה הפאנל מקבל את ההאזנה? את ההאזנה של המתח. בואו נעקוב אחרי החוטים בצבע כחול לבן ונראה שהוא מקבל את זה פה מהפאנל מיציאת ה-AC. אוקיי, חוץ מזה יש לנו כאן את זוג החוטים השחורים שרשום עליהם פאנל אחד. הם מתחברים ישירות אל הליין, גם כן ללא חשיבות לקוטביות, ואת זוג החוטים הסגולים שמתחברים אל יציאת דור אחד. אפשר לחבר את שני פאנלים. אוקיי, חוץ מזה חיברנו כאן את קו הטלפון. יש לנו כאן איזה שקע שהוא דמוי שקע של טלפון. אנחנו חיברנו את זה כרגע בלי קו חיצוני, אלא רק למערכת, פשוט לטלפון רגיל. ברגע שנעשה את זה, נגשר פה את הג'אמפר ונחבר ליציאת הפון. במידה והיינו רוצים לחבר עם קו חיצוני, היינו מחברים את הקו החיצוני אל יציאת הליין, בעצם או מהקורונה או מהשקע שבחוץ, והיינו פותחים את הג'אמפר. בואו נעבור עוד פעם. אוקיי, אז ככה. שני החוטים שיוצאים מהמנעול, אחד לצד הימני ואחד לצד השמאלי. אחר כך חוט שמגשר בין היציאה השנייה של הרילי לבין היציאה השנייה של ההאזנה. הפאנל מקבל את ההאזנה ישירות מהמתאם. חוץ מזה שני חוטים שמתחברים בין יציאת הליין לבין פאנל אחד, ועוד שני חוטים שמתחברים בין הרקס לבין דור אחד. כל שנותר לעשות הוא לחבר את השנאי. בואו נחבר. אוקיי. ובואו נראה מה קורה לנו פה. ברגע שנלחץ על פעמון, הטלפון מצלצל. מה שמאפיין את הצלצול מהפאנל זה צליל ארוך ואחר כך צליל קצר. בואו נענה. כן, יש כאן קצת פידבקים. בואו נלחץ על אחד. ואנחנו רואים כאן פתיחה של הדלת. כמובן שהיינו יכולים ללחוץ על 0 ובעצם לא לפתוח את המנעול ורק לנתק את השיחה. באפשרות הנוספת שניתן להיכנס אליה היא באמצעות הקודן. כל שנצטרך לעשות הוא להקליד את הקוד כמו שמופיע בהוראות התכנות, ואז נוכל להיכנס. כל טוב.